שלום וברכה, שלום הרב עדן. שלום וברכה רבי אמנון, שלום לקוראים. אני הייתי מבקש שנקדיש היום את השיעור לעילוי נשמתם של שני אנשים. אני אגיד יהודי יקר מאוד שמאוד מאוד אהבתי אותו, עורך דין רבי משה בזק, אביך זיכרונו לברכה שנפטר לפני שנה, יהודי תלמיד חכם יקר, ואני ממש מתכבד להקדיש את העילוי, את השיעור לעילוי נשמתו. וודאי אתה מתכוון גם לרחמי מלמד, שנפטר בדיוק באותו יום, בט"ז מרחשוון בהפרש של שנה. היום. איש גיבור ענק רוח, שהתמודד עם מחלה אולי הנוראה ביותר שיש, ALS, ובמשך 25 שנה, ובכוח הרוח המשיך ליצור וליצור בדעה צלולה עד יומו האחרון, אביו של אייל, בוגר הישיבה. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים. אמן ואמן. ובאמת מכאן נעבור לפרשת וירא, כאשר אני רוצה לשאול שאלה בנוגע להצלתו של לוט ממהפכת סדום. כשאנחנו קוראים בהתחלה את הסיפור בפרק י"ט, נראה שלוט הולך בדרכיו של אברהם אבינו, מכניס אורחים, והדבר הזה אפילו במידה מסוימת יותר מאשר אצל אברהם אבינו, כי הוא עושה את זה בתנאים קשים, וכאשר באים אנשי סדום ומבקשים לקחת את האנשים ונדעה אותם, לוט במסירות, מוסרת, מוכן לתת את בנותיו, ובלבד שלא תפגעו באורחים, אז נראה שכאילו לוט הוא באמת צדיק גדול, ובזכות זה הוא ניצל מן העיר. אבל כאשר אנחנו ממשיכים הלאה, בהמשך הפרשה נאמר, ויהי בשחט אלוהים את הרי הכיכר, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה, והפוך את הערים אשר ישב בהם לוט. כלומר, אלוקים זוכר את אברהם, ולכן הוא משלח את לוט. אז לכאורה התשובה הפשוטה היא שיש כאן שתי בחינות. תחילת הפרק היא בשם השם, ובשם השם לוט ניצל בזכות צדקותו, ואחר כך, כאשר הסיפור עובר לשם אלוקים, אז באמת הצלתו של לוט היא בזכות אברהם. אבל יש לי רושם שאתה לא תסתפק בתשובה הזאת. האמת היא שהתשובה הזאת כאן היא תשובה טובה, ואני יותר מעוניין לפרט את משמעות שתי הסיבות האלה, ולדבר על השאלה איך באמת הגענו לשתי סיבות. נאמר לפני כן, ויאמר השם, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד, ארדנה וארא, כצעקתה הבאה עליי עשו קלה ואם לא אדע. כלומר, מכאן עולה שעדיין לא נחרץ גזר דינה של סדום. הייתה צעקה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך לרדת ולראות האם זה באמת זעקה שבגללה צריכים לעשות את זה, צריכים לבדוק. השם שולח לשם שני מלאכים, בואו נגיד במושגים שלנו שני עדים, כדי לבדוק אם החטא הוא באמת כה גדול. המלאכים כשניגשים לסדום עדיין לא נחרץ גזר דינה של סדום. הם הולכים לבדוק מה קורה שם. המלאכים מגיעים, ופתאום מישהו מכניס אותה אל ביתו, הכנסת אורחים. אני רוצה להזכיר, בתורה זה לא נזכר, אבל דברי תורה, עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר, חז"ל דיברו על חטא, בעיקר על חטא שקשור להכנסת אורחים, של התעללות באורחים שלהם. התורה מדברת יותר על צעקתה, שמשמע איזשהו אונס קבוצתי, משהו דומה יותר לפילגש בגבעה, שנאמר שהרי נאמר בתורה, צעקה הנערה מאורסה ואין מושיע לה. כאן גם כן דובר על צעקה, אבל בספר יחזקאל, בפרק ט"ז, שם נאמר, הנה זה היה אבון סדום אחותך, גאון סיבת לחם ושלוות השקט הילה ולבנותיה, ויד אני ואביון לא החזיקה. הרמב"ן מביא את זה. אני פתחתי את התנ"ך בשביל זה, אבל... הרמב"ן מביא את זה, והאורחים הלכו לבדוק, והנה... לפתע מכניס אורחים, מכניס אותם היטב. אני מאמין שהדבר הזה יכול היה להציל את סדום. אבל, תראה אם ישכבו ואנשי העיר, אנשי סדום נסרבו על הבית, מנער ועד זקן כל העם מקצה. ומתברר שמי שראוי כאן להצלה זה לוט, ושתי הבנות שאותם הוא רצה למסור, דווקא כל המפרשים יצאו מאוד נגדו, מתוך שבחו באנו לידי גנותו, אבל בזכות זה ניצלו איתו שתי הבנות, בגלל שגם הם עמדו, אולי, אני לא יודע מרצונן, למסור את נפשם בעד האורחים.
הם היו ראויים באמת לצאת, וכל השאר שהתנגדו להם, כאן נחרץ גורלם. כאן נחרץ גורלם. אילו היו מתנהגים אחרת, סדום הייתה ניצלת. זה האירוע שיש לנו כאן. זה כמובן צד אחד. הצד השני שנזכר אחר כך בשם אלוהים מדבר על תוכנית קודמת בדבר הזה. וכאן כתוב, ויזכור אלוהים את אברהם וישלח את לוט מתוך האפיכה. אני רוצה לתת ברשותך כמה פרטים גם על העניין הזה. אני כמעט, כמעט, אני מדגש את הכמעט, הייתי אולי משנה מילה. לא ויזכור אלוהים את אברהם, אני אסביר את המילה הזאת, אלא הייתי אומר, ויזכור אלוהים את הרן וישלח את לוט מתוך האפיכה. לוט היה בן הרן. הרן וימות הרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו ברור כסדים, חז"ל מספרים לנו. הוא נכנס לכבשן האש, נמרוד אמר לו, אתה משל אברהם או משלי? זה היה אחרי שאברהם ניצל, הוא אמר, אני משל אברהם. נכנס לכבשן האש ולא ניצל. הוא יצא כנראה כבוי קשה ועוד הספיק כנראה לומר כמה מילים. והוא אמר לאברהם, אני חושב לפני מותו, אברהם, אני משרתי את נפשי על אלוהיך. אתה אחראי על בני ועל ביתי. ביתו היא עסקה שאותה אברהם לקח, עסקה זו שרה, ואת לוט אברהם מאמץ ולוקח איתו. הקדוש ברוך הוא מציל את לוט מכבשן האש, ממש כמו שהרן נכנס לכבשן האש, לשם שמיים. יש כאן זכירת הרן, אבל התורה איננה אומרת את הרן, אלא את אברהם. אברהם היה אחראי על כל הפרשה הזאת, גם על קידוש השם בכבשן האש אצל נמרוד, וגם על זה שהוא לוקח את לוט וגואל בזה את דמו השרוף של הרן. והתורה מזכירה כמובן את שבחו של אברהם, שבזכותו, אבל בוא נוסיף בשקט וגם בזכות הרן, הקדוש ברוך הוא זכר לו חסד אב, שילח אותו מתוך ההפכה ונתן לו להקים עם. ועל דרך הפשט שסיפור הרן בכל אופן לא מופיע לנו כאן בפסוקים, הייתי אומר, בתורתו של רבי יעקב היה כתוב ויזכור אלוקים את הרן, אבל בתורתנו שכתוב ויזכור אלוקים את אברהם, אני רק הייתי רוצה אולי לומר שמה בדיוק קשור לויזכור אלוקים את אברהם להצלתו של לוט. דומני שזה מחזיר אותנו לסיפור מלחמת ארבעת המלכים נגד החמישה, שבהם אתה רואה את מלך סדום שבעצם נשאר בחיים ונשאר בבית ולא דאג לבני עמו. ולעומת זאת אברהם כן הלך ולקח את 318 ילידי ביתו וסיכן את חייו בשביל להציל את לוט. ועל כן ויזכור אלוקים את אברהם, בזכר זה שאברהם סיכן את חייו והציל את לוט, זכר אלוקים את אברהם ואף הוא הציל את לוט. כך בשם אלוקים נראה לי הוא בסדר. יזכור. יפה, יישר כוחך. על דרך הדרש ועל דרך הפשט. כן. תודה, שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום לכולם.